שלום לכם, אנחנו כאן במרכז נתנאל בחולון, ערוץ 20, משאל העם. ואתם יודעים, שבוע שעבר ראש הממשלה הודיע בגאון ובצדק שיש לנו הסכם היסטורי עם איחוד אמירויות, הסכם שלום רשמי, מדינה מוסלמית, ובקרוב יהיו עוד הסכמים מרגשים כאלה. אבל מאז בתקשורת מספרים על פרטי ההסכם, ושם כתוב, במיוחד שלשום על ידי נחום ברנע בידיעות אחרונות, שההסכם הזה כולל תנאי, שבהסכם הזה ארצות הברית הגדולה תוכל למכור את מטוסי ה-F-35 המתקדמים לאיחוד אמירויות. וכמובן שמאז ביבי נתניהו ראש הממשלה הכחיש את זה, שאין דבר כזה בהסכם. ואפילו טראמפ, וממשל טראמפ ונשיא ארצות הברית אמר, אין כזה דבר בהסכם, לא היה ולא נברא, אבל התקשורת ממשיכה להדליף ולספר שאכן חלק מההסכם, חלק מהתנאים להסכם השלום הזה, זה בתנאי שארצות הברית תוכל למכור את מטוסי ה-F-35 המתקדמים שלנו, שלהם ושלנו, לאמירויות, אל איחוד אמירויות, וזה כמובן ויכוח גדול שאין אנחנו יודעים. למי אנחנו מאמינים? האם לראש הממשלה שמכחיש בכל תוקף ולנשיא ארצות הברית, או שמה לנחום ברנע ולכל התקשורת שאומרים, חבר'ה, יש את זה בהסכם. בואו נתחיל ונבדוק מי צודק. ואני כבר כאן עם מור שעבר ושב כאן בחולון, נכנס פנימה ואמרתי לו, בואי נפה מור, ספר לי, מה שלומך? לא, אתה מדבר עם מיקרופון, רק, מהם ועלה זה רק מיקרופון. בכיף. כמו שיש מסכה, יש מיקרופון. בכיף. תגיד לי, יקירי, מה שלומך, מה אתה עושה בחיים? עובד בעירייה. איזה עירייה, ירד חולון? גבעתיים. אז מה אתה עושה בחולון? באתי לילדה. הילדה עובד בחולון? פה, בג'ימבורי. הבנתי. אז אתה באת מגבעתיים עד לחולון, אבל תשמע, כרגע אתה תושב חולון, בחמש דקות הקרובות לפחות. בכיף. תגיד לי, אתה שמעת את ההסכם, הסכם השלום? האמת ששמעתי. שמחת שיש הסכם שלום? כן. תוכל לטוס לדובאי? אחלה דובאי. לבתי המלון? אחלה. אז זה שמח, שמחה. כן. בקרוב יהיו עוד הסכמים, אולי עם בחרן, אולי עם סעודיה. סודן. לך תדע, לדעת. שמחה גדולה, אבל אומרים בתקשורת, במיוחד שלשום, אומר נחום ברנע, עיתונאי ותיק, שהוא מכיר, הוא ראה, הוא יודע מה כתוב בהסכם, וזה בתנאי שארצות הברית תוכל למכור את מטוסי ה-F-35, שהם מאוד מתקדמים ומיוחדים לאיחוד האמירויות, כתנאי להסכם השלום. מה אתה אומר, מה הציון שאתה נותן לנחום ברנע בין 1 ל-10 על האמרה הזאת? קודם כל, אני לא יודע אם זה נכון, מה שנחום ברנע אומר. וגם, האם אתה מאמין לו, בין 1 ל-10, תגיד לי בעם ציון. גם אם יהיה הסכם וכן יביאו להם את המטוסי F-35, אני לא רואה שום בעיה, מה הבעיה? אז תן לי ציון בין 1 ל-10 לנחום ברנע, שכרגע מפיץ בכל מקום שאפשר, וגם התקשורת, שהדבר הזה תלוי במטוסים, וזה מסוכן לביטחון ישראל. איזה ציון נותן לה בין 1 ל-10? 3 לנחום ברנע והתקשורת שאומרים, חבר'ה, תאמינו לנו, זה הסכם מסוכן, יש פה מטוסים שיכולים להימחר לאמירויות, וזה יכול אחר כך להגיע לסעודיה ולאיראן, ולך תדעו מה יקרה. כן, אבל הם שכחו דבר אחד, שכמו כמו שאיראן יושבת לנו פה בגבול עם סוריה, אז אנחנו יושבים במפרץ הפרסי. וזה אומר? שאנחנו יותר קרובים לאיראן פיזית. לאיראן. ופה אנחנו מסכימים עם אמירויות שזה רחוק מאוד ואין מה לדאוג. כן. זה לא קשור אלינו. מייחוד האמירויות אין לנו מה לדאוג. הם לא התקיפו אותנו בקרוב. אין, לא נראה לי. אז בקיצור, 3 אנחנו ברנע והתקשורת עם בגבי הביטחון בצדקת או בדברי אמונתו שהדבר הזה תלוי אך ורק במטוסי ה-F-35. בדיוק. ביבי נתניהו הביא הסכם שלום, אומר בפירוש מכחיש, לא היה ולא נברא. עוד יש אישום הממשל האמריקאי, וטראמפ בעצמו אומר, חבר'ה, אין פה קשור, לא קשור למטוסים, יש פה הסכם שלום. בין 1 ו-10, איזה ציון אתה נותן לביבי נתניהו? 10. מדוע? קודם כל, אני אוהב את ביבי, ודבר שני, הוא עומד אחרי הדברים שלו. רוב הדברים הוא עומד אחריהם. אתה מפחד שהוא לא דואג אולי לביטחון ישראל? שאולי הוא עשה משהו פה מסוכן למדינה, לעם שלנו? לא. זאת אומרת, אתה סומך עליו שאם הוא הסכים וסגר את ההסכם, ההסכם הזה הוא טוב מאוד. מאוד. לנו. לנו. ואתה נותן לו 10 על הסכם השלום הזה, למרות כל הצפצופים והצקצוקים בנושא ה-F-35. לגמרי. 10 לביבי. אחלה ביבי. ו3 לתקשורת, אנחנו ברנע בידו האחרונות. לגמרי. תגיד לי, יקירי, משהו ככה, אתה יודע שיש מדברים אולי שיהיה בחירות, מה דעתך על זה? אתה בעד בחירות, נגד בחירות? אני נגד רק מהסיבה שזה עולה לנו הון תועפות. ולמה אתה בעד? להביא נוקאוט אחרון לשמאל. העסק לא עובד. הם לא רגועים, הם לא רגועים.
הם צריכים עוד מערכת אחת, ואז שיהיו רגועים. צריך רגועים. אז אתה אומר שאם יקרה, אז צריך ללכת על זה, אבל בינתיים זה לא הטיימינג. לגמרי. הבנתי. הקורונה, ובנוסף עוד מערכת בחירות, זה ירסק את המדינה. ירסק את המדינה, אתה אומר. אז לחכות עם זה קצת, עם הגירושים האלה. אבל יגידו לך אנשים, מה, זה לא עובד ביניהם, הקשר הזה, הזוגיות הזאת עם כחול לבן. כי הם לא מרוצים מכלום, עודד. הם לא מרוצים מכלום, מה שלא תעשה להם, הם לא מרוצים. הנה, הביאו הסכם שלום. הם לא מרוצים. אומרים שזה בעיה. תראה ג'ונית לוי, לא מרוצה. הם לא מרוצים. טוב, יונית לוי, אנחנו לא יודעים, לא קשורים, היא לא, זה לא העניין. אני אומר עכשיו על העניין עצמו. בואי לפה, יש פה אחת ש... מה, את נבעלת? יש פה אחת שרצה להגיד משהו. דקה, את תהיה מזוהה, אנחנו לא מזוהים. בואי, בואי רגע דקה. הכירי, היית מצוין. דקה אחת קטנה. אפילו בעמידה, בואי, אנחנו נוריד אותה, בואי שבי איתנו. את מקסימה, מקסימה, מקסימה. תודה רבה לך, הכירי. עונג גדול. 10 לביבי ו3 לנחום ברנע מהתקשורת. איך קוראים לך, הכירה? מאיה. מאיה, מה שלומך? ברוך השם. את באה מחולון? אני חולון במקור בת ימית. אבל סוף סוף יש פה מישהו מחולון. אני הולך לתל אביב, מדבר עם אנשים מחיפה ומנהריה. אני בא לחולון, מדבר עם מישהו מגבעתיים. סוף סוף יש מישהו מחולון. אז יש נציגות מחולון. אני באתי לחולון כדי לדבר עם החולונים. נכון. מה קורה? בסדר גמור. מה את עושה בחיים? אני יועצת השקעות בבנק. יפה. גדול. איפה להשקיע עכשיו את הכסף שאין? לא, יש, יש הזדמנויות. יש הזדמנויות? כן. אבל רוצים עכשיו יותר הלוואות בטח עכשיו, רוצים... לא, לא בהכרח. היה לחץ גדול בתקופת המשבר, עכשיו קצת נרגע. הבנק בסדר, מסתדרים. ובכל מקרה אפשר לתת רק למי שיכול להחזיר. טוב, בסדר גמור. מקווה שיכולו להחזיר את כל ההלוואות הגדולות שלקחו, אבל זה לא ענייננו כרגע. נכון. תקשיבי, תשמעי, יש משהו, סיפור מאוד מעניין. כי באמת, לפני כמה ימים התבשרנו שיש שלום היסטורי. ישראל עם האמירויות, איחוד האמירויות, נוכל לטוס לדובאי, כל הבתי מלון, הסכם רשמי. זה יותר מעניין מה... זה הכי כיף. נכון. קטע מוסלמית. בכל זאת, מדינה מוסלמית, ואומרים שבקרוב יהיו הסכמים עם מדינות נוספות. נכון. אתה אומר, מה פה כבר יכול להיות רע? גם זאת שמחה. וממש דקה אחרי, כדי להוציא קצת מהשמחה שלנו, נחום ברנע הוציא ידיעה בידיעות אחרונות, וטוען שההסכם הזה תלוי במכירת מטוסי F-35, מטוסים מאוד רציניים מתקדמים, שארצות הברית תוכל למכור אותם בלי שום בעיה לאיחוד האמירויות, וזה כמובן יכול אולי לסכן אותנו, וההסכם הזה הוא לא כזה טוב כמו שזה נראה, הוא מסוכן. ביבי נתניהו אומר ומכחיש, אין כזה דבר בהסכם, אומר איזה חד משמעי, וגם טראמפ, ונשיא ארצות הברית, וכל הממשל האמריקאי מכחיש בתוקף, לא, אין כזה תנאי, הדבר הזה לא נכתב. עכשיו יש שאלה, אנחנו עושים שאלה אמיתית עכשיו. נחום ברנע, בין 1-10, האם את מאמינה לו שהוא יודע מה שהוא אומר? קודם כל, נחום ברנע, כבודו במקומו מונח. כמובן, גם אני. אמא שלי מתה עליו, אם אני ותיק. רק אצייץ משהו רע עליו, אמא לא, שלי אנחנו... תאכל אותי לא בלי אישי. מלח. לא אישי, לא אישי. בוא נוציא את הקטע אישי. יש פה עניין של התקשורת לא, אומרת, חבר'ה, תורידו מהשמחה. אני אגיד לך משהו. ההסכם הזה יכול להיות מצוין לנו מבחינה כלכלית, אם באמת יהיה שיתוף פעולה אמיתי בינינו לבין האמירויות, הם ירוויחו מזה, ואנחנו, נכון. כעם חכם, מעצמת סטארט-אפ, שבאמת אפשר רק ללמוד מאיתנו, אנחנו נרוויח מזה כלכלית. לעניין המטוסים, מה אני אגיד לך? שום דבר לא נעשה במקרה, גם ההסכם הזה הוא לא נעשה במקרה, וגם התזמון שלו הוא לא מקרי בעיניי. אני מקווה מאוד תחתונה. שאם כן יש תנאי כזה, שהוא יבוא יותר לטובתנו ולא לרעתנו. אז בוא נתן ציון כרגע. מה את אומרת? בין 1-10. 5. 5 אנחנו ברנע על התקשורת. 5. צד שני לביבי נתניהו שהביא את ההסכם הזה ועוד הסכמים נוספים למול לעמים מוסלמים. הוא לא הביא את זה במה שנקרא. עוד פעם אמרתי, התזמון שלו הוא לא מקרי. אבל עדיין הסכם זה הסכם. בסדר, גמור, אין בעיה. יש לו את הזכויות שלו לצד זה שאף אחד פה לא יתמם. יש לו, לדעתי, תוכנית מסודרת לכל השם. דבר שהוא טוב, עושה ולכל מהלך. טוב, שלראש ממשלה יש תוכנית מסודרת וזה לא ספונטני. לא, ברור. תני ציון בין 1-10 לביבי. אבל אם איך שזה נעשה, זה היה קצת, לדעתי, עקום. בכל זאת יש... מה הציון? יש שותף לממשלה. ציון למי? לביבי? כן. 4. 5 לברנע, לתקשורת, ו4 לביבי. נכון. כי את אומרת, לא, אני קצת פחות, אני מרגישה שזה לא לגמרי. אני... הטיימינג מחשיד. זה לא העניין. אני לא יודעת עד כמה באמת. הוא חושב על טובת הציבור, ולא על טובתו האישית קודם. את חושבת שאחרי שהוא נלחם באיראן על כל שאלו המטוסים ושומר עלינו, כן, הוא אומר, עכשיו כן. אני אעשה הסכם שיסכן את עם ישראל? לא, לא, חס וחלילה, לא אמרתי את זה. אבל יש אינטרסים מתחת להסכם הזה, ואני לא יודעת אם עם ישראל הוא הראשון בטבלה מבחינת האינטרסים. אז את יותר, מאמינה קצת לתקשורת מאשר לביבי. כן. 5 לתקשורת ולנחום ברנע, 4 לביבי. חד משמעית. חד משמעית. יפה. כמה ילדים יש לך? 3.
וואו. שיהיו בריאים. מה הם עושים בחיים? כבר רק קטנים? הם קטנים. כבר התחתנו עוד מעט. לא, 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 קטנים. אני נראית לך אימא של ילדים שהתחתנו. את נראית לי בת 22, 3, משהו כזה. טיפה יותר. כן. בקטנה. ומה דעתך, יהיו בחירות? אני מקווה שלא. כי... למה? אולי זה לא עובד. אלא העסק לא עובד. כן, אבל אני לא חושבת שבפעם הרביעית יהיה פה איזשהו שינוי גדול שלא ראינו קודם ושלא ידענו קודם. אז צריכים עוד להסתדר ביחד. זה פשוט יביא לעוד גירעון נוסף בתקציב. והבנק שלך התחיל לקחת עוד הלוואה. ובתור ראש כלכלי אני חייבת לחשוב גם על זה, אז טוב, זה לא יעשה לנו כרגע. יפה. אף אחד לא יצא יותר חכם מהבחירות האלה. אז את לא בעד בחירות, ואת קצת נותנת נקודה יותר לתקשורת על הנתונים ועל הפרטים מתוך ההסכם. התעכבת על הנקודה הזו, אבל כן, כן. טוב, אני מודה לך מאוד שבת. תודה רבה לכם. אמא שלך תשמח שפרגנת לנחום ברנע. אמא שלי, מה זה תשמח? אז היא תאהב אותך היום. ואנחנו, ישר עוד אחד, ישאל אותו, עד שנעבור לפרסה עוד אחד, יש לנו עוד אחת. את לא? את יכולה? עוד קצת, עוד פרסמות? אוקיי, אנחנו כן נעבור לפרסמות. יש לנו עוד הרבה אנשים רוצים לדבר ולהביע את דעתם ולתת ציון לתקשורת ולביבי נתניהו, אחד למול השני. למי אתם מאמינים יותר? אחרי הפרסמות, אנחנו נשאל עוד אנשים, ובסוף נשאל שקלול סופי עם כל מה שנכתב פה ומה שנאמר ובאינטרנט, ואז בשקלול הסופי ניתן לכם תשובה סופית למי אנחנו יותר מאמינים, לראש הממשלה ולהסכם השלום שלו, או לנחום ברנע והתקשורת. הכל לאחר הפרסמות, מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן, ערוץ 20, במרכז נתנאל בחולון, מדברים עם החולונים ומעברים ושובים, ושואלים אותם בלי מתווכים, בלי סוקרים, בלי פרשנים, ישירות לב ולב, מה דעתם? למי להאמין? להסכם השלום שהולך ונחתם, שאותו רקם נשיא ארצות הברית וביבי נתניהו, עם, כמובן, האמירויות, איחוד האמירויות, שזה הסכם היסטורי ושלום, חשוב שיבוא ויהיה עם עוד כמה מדינות בקרוב, או לתקשורת ונחום ברנע בראשם, שאומר חבר'ה, יש פה תנאי מסוכן של מטוסי F-35 שימחרו לאיחוד האמירויות, בתנאי, כתנאי להסכם השלום. הם מכחישים, התקשורת לא מכחישה. בוא נראה מה אומר העם, מה שלומך יקירי מנשה? אני, תודה לאל. אתה מנשה? כן. אין, מנשה למנשה זה אלפי מנשה. אלפי מנשה. אתה עודד, אני לוי. או, אני ישראל ואתה לוי. לא, אבל המשפחה שלך זה עודד, מנשה. לא, המשפחה שלי זה מנשה. כן. אני עודד, זה פרטי. אתה תסבך לי את החיים פה, אני... לא, לא, לא. מה שלומך מנשה? חצי המנשה או מנשה שלם? שלם, שלם. מה אתה עושה? איפה אתה גר? פה. לא, מפה. ממש דקה מפה. כן? כן. משפחה, ילדים, הכל? כן. כמה ילדים, כמה משפחה? שלושה ילדים. כמה? שלושה ילדים גדולים. מאישה אחת? כן, כמובן. כל הכבוד. פעם אחת אני נשוי, לא רוצה יותר. אתה צודק, אתה צודק. מה עובד בחיים? מה עושה? מה משלוח יד? אני בונה תמונות. בונה תמונות. קנבסים, קנבסים. אתה בונה קנבסים. בונה, זה יפה. אתה איש אומן. אתה אומן. אני עוזר לאומנים, יותר נכון. אתה נוגע באומנות. תפסתי אומן. שלום לכם, תשארו פה, תכף נגיע אליכם, עוד מעט. אני אוהב אותך גם. אני אשתי גם אוהבת אותך, למרות שלא מכירה אותך, אבל היא תכיר אותך בקרוב. תקשיב יקירי, תקשיב משהו שאנחנו מסתבכים איתו, והעם מסתבך איתו. צד אחד לפי כמה ימים קיבלנו הסכם שלום, בכל זאת מרגש. עם עוד מדינות הוא יהיה בקרוב, מוסלמיות. בעזרת השם. הסכם רשמי. תשמע, אפשר לזלזל בו. מודיע בנתניהו, ויום אחרי זה כבר יש פרסום לתקשורת שקצת ציננו אותנו מההתלהבות של ההסכם, אמרו, חבר'ה, יש פה הסכם תנאי, שארצות הברית תוכל למכור את מטוסי ה-F-35, מטוסים מאוד מתקדמים מסוכנים, ארצות הברית תוכל למכור להם את זה, וזה תנאי להסכם. כן. כך אומר נחום ברנע, וחבר'ה, סגור וגמור, התקשורת מצדדת בזה, כמובן, כי אומרת, חבר'ה, כן. זה נכון. אומר במתניהו, לא היה ולא נברא, הסתכלו בהסכם. אנחנו בדקנו בממשל טראמפ, וטראמפ עצמו, נכון. גם אומר לא היה ולא נברא, אין כזה, לא קשור להסכם, זה לא מה שנכתב ההסכם, אין זה כל קשר, ההסכם הזה, מה שאתם יודעים, מה שנאמר זה מה שנאמר. ואנחנו לא יודעים למי להאמין. בין 1 ל-10, כמה אתה נותן נחום ברנע על מה שהוא אמר? בין 1 ל-10, תראה, כל עוד זה לא יתבצע, הקטע מטוסים, גם על הסיפוח לא דיברת, על הסיפוח. חכה, זה שים בצד, אנחנו נדבר על זה בצד. ביום אחר. אתה מדבר על המטוסים. בוא נגיד לך דבר כזה. למה אנחנו עם האמירויות עכשיו בהסכם שלום, וסעודיה זה מאוד בקרוב גם. בעזרת עכשיו, השם, בעזרת עכשיו, השם. השלום הזה לא בא מהיום. זה לפני המון שנים זה התחיל התהליך הזה. Okay. הרי מה קורה? הם מפחדים האיראנים. למי יש כוח? לנו. למי באים? למי שיש כוח.
אז הם מפחדים, אז הם יודעים שישראל יחידה שיכולה להגן עליהם ולתת להם מענה כמו שצריך לאיראנים. מה שהאיראנים התחילו בתהליך הגרעין שלהם, מה שאנחנו והאמריקאים וכל שיש להם צוטות גרעין, הם עוד לא התחילו ללמוד בכלל, הם רחוקים מאוד, זה הכל רעש. הכל נכון, מנשי, אבל בוא נקצר ונגיע לשורה התחתונה. מה אני חושב? נחום ברנע. כרגע אפס. אחד ועשר, אפס, נחום ברנע, תקשורת. אפס. בוא נחזור לביבי, אומר לא היה ולא נברא, הסכם שלום, במקום למחוא כפיים, תסתכלו מה קורה פה, בקרוב עם סעודיה, כמו שאתה אומר. אומר טראמפ, שימו לב איזה הסכם, תעזבו מה שאתם אומרים. זה ההסכם, אין בלתו, לא היה ולא נברא. למי אתה אומר, איזה ציון נותנים לביבי נתניהו, בין אחד לעשר? לביבי נתניהו? אתה יודע מה, אני הולך להפתיע אותך. ביבי נתניהו לא כל כך מעורב פה. אוקיי, אבל אז כמה אתה נותן לו? אני אישית לא אוהב את ביבי. אוקיי. ואני ימני בדעות שלי. אני ימני ואני לקודניק, אני לא אוהב את ביבי. בוא נפל, אנחנו עושים פה משהו מאוד מרוכז, הנושא הזה של האמירויות, לא דברים עכשיו על הקורונה, לא דיברנו על הסיפור. בוא נתרכז לנושא הזה של השלום. אני חושב שזה מצוין. אז כמה אתה נותן? זה ציון. תראה, זה תהליך התחלתי. זה לא כל כך התחלתי כמו שאמרתי, אבל זה תהליך התחלתי. התוכנית תיגמר ולא יהיה לנו ציון איתך. תיגמר התוכנית, ציון, וציון לא יהיה לנו ממך. חמש. חמש. אפס לנחום ברנע, חמש לביבי. עכשיו אפשר להתחיל לדבר, עכשיו אתה יכול להסביר למה. עכשיו, קודם כל, מה שאני חושב ביבי נתניהו, כל התהליך של השלום הזה לא רק ביבי, יש הרבה אנשים שעומדים אחרי זה. כל אחד יודע את זה. לא צריך רק ראש ממשלה. יש הרבה אנשים טובים ואחרים שלא שומעים עליהם שהם עושים את עבודת השטח. הם יודעים יותר טוב בנתניהו מה הולך. בקיצור, אבל העסק הזה הוא טוב לנו. מצוין. מה אכפת לי, עשה אותו איקס? מצוין. ההסכם הזה טוב? מצוין. גם אם רשום בהסכם, ולמרות שאומרים שלא ומכחישים, ולמי אתה מאמין שיש פה איזה עניין ביטחוני מסוכן לעם ישראל? אני לא חושב שפה עניין ביטחוני לעם ישראל. לא התעסק בזה. לא, אני, תשרה. ואין לזה, אתה לא מאמין לבעיה הזאת? לא, לא. ממש לא. אתה שמח עם ההסכם, לא חשוב ביבי או דגן, שמח. מי שעשה את זה, ראש המסעד, שמח, נותן אבל רק חמש. אני שמח, אבל כרגע למה חמש? כי יש דברים שעוד לא סגורים ב-100%. שיהיה כבר 100%. אז תתעלה. אז תבוא לפה עוד שבוע ותעלה לנו. תגיד לי, אם יהיו בחירות, אתה מבסוט או שלא? לא. אבל זה לא עובד ביניהם, הבנתי, העסק. אני רואה שכל זה יש מתווכחים כל הזמן. אני לא מבין בזה, אני מבולבל לגמרי, כמו כולם. נכון. זה יפה שאתה פחות תקנה. אתה אמיתי, אתה אותנטי. אתה אומר, אני לא מבין. נכון, נכון. טוב, זה גם משהו. אז אתה אומר שאתה לא מבין, ויהיה בחירות, אולי צריך להיות, אבל כרגע זה לא הזמן אולי. קטונתי מלונות על התשובה הזאת. אבל לגבי ה-5-35, ידעת לדבר טוב מאוד. כן. וזה אתה מבין. מי עשה את ההסכם, מי מאחורי הקלעים, מי לפני הקלעים. פה אתה אומר, אני יודע. בעניין של בחירות אתה לא יודע. אני לא מעניין אותי גם. הבנתי. לא מעניין אותי. מה מעניין אותך? רק הקנבסים כל הזמן? איך? הקנבסים? לא, מעניין אותי גם עוד הרבה דברים. אכפת לי מהמדינה, ואני חושב, אמר בבגין, זכרונו לברכה, שלטון לאורך זמן זה לא דבר טוב וזה נכון. שזה אומר? להחליף את השלטון? כן. אבל לא עובד, לא רוצים להחליף את השלטון. כל פעם זה חוזר אחורה. זה גנץ, ביבי, סליחה, כמו בגנון. שניהם? שניהם. אז שניהם לא מתאימים להיות הגננים של המדינה? לא. צריך גנן אחר? צריך גנן חדש. חדש. יש לך גנן כזה לתת לנו? יש לי כרגע מועמד, לפי דעתי, שהוא צעיר יחסית, אבל הוא יכול לעשות משהו, זה בנט. אתה אומר שאם להחליף אז זה בנט, הוא האיש הזה. אם כבר. יש הרבה שיגידו לא, יש כאלה שיגידו כן. אני חושב שבנט. הוא יכול לעמוד שם ב... נראה לי שאכפת לו. או, אל תלך. תעמוד איתם, בוא אלינו, בוא אלינו. בוא רוצה לדבר. אתה מכיר אותו? אתה מכיר אותו? בוא תגיד לי מה שמך. לא. אתה לא רוצה? לא חשוב שאתה לדבר, הוא ייחס על זה. אחרי שהוא איתך פה בבניין, שעובד לך בבניין. לא, לא, לא. איפה אתה מוכר את הקנבסים? פה בחנויות? לא, לא, אני... בכל אזור התעשייה. הבנתי. ותגיד לי דבר אחד, אתה כל השנים בנושא של האמנות, או שאתה רק... לא, הייתי פעם עובד דפוס. היום אני עזבתי את הדפוס לגמרי. הקורונה השפיעה עליך? באיזה מובן? כלכלי, פרנסה, עניינים. כלכלי קצת, כן. מה? נפשית, זה השפיע על כולם. תסביר. להיות שלוש חודשים, חודשיים בבית, זה לא נעים. שהיה בהתחלה. היית בבית כל הזמן? כן, זה קשה, זה קשה מאוד להיות בבית. וזה מה זה? זה הוריד אותך קצת. את כולם. כן. אז אולי אתה רוצה ללכת לבלפור ולהחליט לצורך שם שהביאו מישהו שיטפל בקורונה? תראה. בנט אמר, תנו את זה למשרד הביטחון, זה יותר טוב. אני חושב שבנט צדק.
אתה בקיצור דלוק על בנט. תראה, אני לא בדיוק דלוק על בנט, אני, יש לי את הדעה הזאת שמזמן אמרתי שמשרד הביטחון צריך לטפל בזה. בוא. ועובדה, שלום. ועובדה רק ש... רק שנייה, כשאתה בוא, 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 בוא לפה. איך נו לך? אביאם. אביאם. אתה רוצה לדעות אני על שתי שאלות חשובות? דבר אליי. ורק תוריד את המסכה, כלומר, אכפת לך שנייה מנש רגע, אל תיעלם. שנייה הבא, שנייה הבא. רגע, שנייה. הנה, הוא ראה שהוא ממהר, הוא ממהר. אביאם, בוא תמות קרוב. חס וחלילה, יש לי זמן. יש לך זמן? כן, אז ביחד איתכם ביחד. אנחנו פה בנושא, אה, לא? אז טוב, מנשה, יש פה את אביאם, אני אומר לך שהיית נפלא. הציונים שלך, אני מזכיר את הציונים. 5 לביבי ו-0 לנחום ברנע. תודה רבה למנשה שנתן לנו באופן של ציונים, והצלחה עם הקנבס. אנחנו בעדך, ושיהיה פרנסה ושלום וכולם, ותבורך שבאת. בוא לפה, אביאם, בוא שושב, ראיתי שאתה מגיע בחופזה, לא רוצה לעצור אותך. ראיתי אותך, אמרתי, נגיד לך שלום. טוב שאמרת לי שלום. יש לנו שתי שאלות שואלות לך בעצם שאלה, שאלה אחת שהיא מחולקת לשתיים. יש לנו הסכם שלום שביבי הודיע עליו בכל גאון, נכון? אמת. עם האמירויות, איחוד האמירויות, הסכם, מדינה מוסלמית, מרשים, רסמי, אפשר לטוס לאבו דאבי, לדובאי, לנסוע לדובאי, לחגוג שם, והכל יפה ונפלא. אבל יד אחרי זה התקשורת אמרה, בייחוד נחום ברנע מידיעות אחרונות, שההסכם הזה לא כזה זוהר כמו שאתם יודעים. כי בהסכם הזה, תדעו לכם, שיש תנאי. שאם יש הסכם, זה בתנאי שארצות הברית תוכל למכור את מטוסי F-35 המסוכנים והמורכבים והחזקים גם לאמירויות, וזה יכול בסוף גם לבוא כנגדנו, וזה תנאי להסכם. וביבי קחי, שאומר, לא אין כזה דבר בהסכם, לא היה ולא נברא, אומר טראמפ, לממשל טראמפ, לא היה, אין כזה בהסכם, יש הסכם אמיתי, שלום. ואנחנו לא יודעים מה לעשות, למי להאמין, לנחום ברנע, מן 1-10, האם האיש הזה... יודע מה שהוא אומר, או שלמין לביבי נתניהו, שהביא הסכם שלום נקי וטוב, ולמה צריכים עוד פעם לצקצק בלשון? תשמע, אני אהיה איתך הכי כנה. הכי כנה, אנחנו לא רוצים אנשים לא כנים. אני ופוליטיקה זה... אני יודע, שנות אור. יש לך לב, אתה מצביע בבחירות? הצבעת בבחירות? לא, בכנות רבה לא. אתה לא מצביע, לא הצבעת אף פעם? הצבעתי. אוקיי, אתה יכול להצביע? בפעם הראשונה היו... יש לך אישור להצביע? אני התעייפתי בסשנים. אבל יש לך אישור להצביע? יש לי, חד משמעית. אתה מעל גיל 18. אז יש לך לב, אתה חי פה, אין מה לעשות. אני חי פה, אני אהיה איתך הכי כנה. יכול להיות שאתה גם לא תאהב לשמוע את זה. אבל אני באמת חושב שביבי, אין לו כרגע תחליף מישהו שבאמת יכול להעניק את המדינה הזאת. למה אתה חושב שאתה לשמוע את זה? אני לא יודע. אני רק שואל את השאלות. ככה מההבנה, מהטונציה של ההסבר לפני השאלה. אני נקי לחלוטין, אני רק רוצה לדעת מה אתה חושב, לא מה אני חושב. אני חושב שביבי הוא מנהיג יוצא דופן, שבאמת הוא מהיחידי סגולה שיודעים להעניק את המדינה הזאת כמו שצריך ולהביא אותה לאן שמדינת ישראל נמצאת היום. אנחנו בעצם עצמה, אנחנו המדינה הכי קטנה שיש ואנחנו עולם ומלואו. וזה מסביר הכל, אני חושב. תן לי בין 1 ל-10 על הסכם של ביבי, לדעתך, אם אתה מאמין לו שההסכם הזה הוא טוב ולא מסוכן לעם ישראל והוא רק מביא שמחה ושמחה. ברור שיש פה אינטרסים משותפים, אבל אני חושב שזה חד משמעית מעולה לשני ה... ציון בין 1-10, אני חייב ציון, זה נשאל להם, 10 לביבי. עכשיו, לעומת זאת, נחום ברנע, עיתונאי ותיק, מה זה, הקודקוד של ידיעות אחרונות, ואחרי זה גם מדברים את זה בכלל בתקשורת, בערוץ 12, אומרים, חבר'ה, יש פה הסכם שהוא מתחתיו, בהסכם כתוב בפירוש. אנחנו ככה טוענים, הוא טוען שהוא מכיר את ההסכם, אנחנו ברנע, שזה בתנאי שימכרו נשק, שתוכלו, שרצת לראות לך לקרוא נשק. מה הם יעשו עם הנשק הזה? אבל אין להם צבא אפילו, בקושי משטר יש להם שם, מה יעשו עם הנשק? יוכלו לתת להם את ה-F-35, זה מטוס, זה לא מטוס, זה משהו עצום, זה מעל מטוס. זה משהו שהוא מעל מטוס, יש שם בקרה, זה משהו סודי מאוד, זה דברים מסוכנים שיגיעו למדינות עדיין מוסלמיות, זה יכול להגיע פתאום לסעודיה, אולי גם לראה, מה עשיתם? תסתכלו, יש פה דבר, למרות שטראמפ מכחיש, אין כזה בהסכם, גם ביבי הכחיש. כמה אתה מאמין לנחום ברנע מ-1-10? האמת, אני אגיד לך. רק את האמת. לזה אני לא מאמין, אני לא מאמין לשום דבר. אז תקשיב לי ציון, אני חייב ציון, אני הולך כמו... אני אלך איתך 4. אתה לא תן לי, אני לא... אני לא הבן של ברנע, אני לא אח שלו, לא אוכפת לי. 4 קיבלת. 4 לברנע? 4 לברנע. בין 1-10 על זה שהוא טוען שההסכם הזה הוא בתנאי שאם ו... חביבי, שימכרו, יהיה את האופציה למכור מטוסים מסוכנים כאלה לאמירויות, וזה יכול להגיע גם לידיים לא טובות, וזה מסוכן לנו מאוד. זה שנוי במחלוקת, כי בסופו של יום אנחנו נלך, ניתן שם את המשמר כביכול ונגן על איחוד האמירויות לפי, שוב, זה מתפזר כזה, לפי מה שהבנתי, שאנחנו נקבל במקום משטר הפלסטיני. אז לא להתרגש מהתקשורת. אני לא מאמין לשום דבר שיש בתקשורת. אתה לא מאמין לתקשורת? בין 1-10, כמה אתה מאמין לתקשורת? אני 9. לא מאמין. אתה 9 זה מאמין מאוד. 9 זה 1. 1. לגמרי, באמת אחוז מאוד מאוד קטן שהדברים נכונים. התקשורת מבלבלת אותנו קצת. לגמרי, הם
הם שותלים מה שנוח להם, מה שהם רוצים. יש להם איזה אג'נדה מסוימת, והם אומרים, חבר'ה, בואו נשתול אותה בראש, בשיח היומי של עם ישראל. בעיניי זה לגמרי ככה. ממש. ממש ככה. וביבי לעומת זאת אומר, אתה מאמין לו בעשר, אמרת עשר. גם לביבי, לא הכל בערבון מוגבל, כן, אבל לרוב הדברים, אתה יודע מה? אולי אני גם בוחר למה להאמין. בסופו של דבר, אנחנו גם בוחרים למה להאמין. אני שאלתי אותך, לא את הקודקוד של עם ישראל. אז אני אולי גם, בתור בן אדם, אולי אני באמת בוחר למה אני מאמין ולמה לא. מה אני רוצה להכניס אליי ומה לא. אבל זה משפיע על ההצבעה שלך בסופו של יום. לגמרי. אז בוא נסכם סופית, כמה ביבי? עשר? ביבי עשר מעשר על הכיפה. והברנע ארבע, למרות שכזה ירדת על אחד. ברנע ארבע, הוא טעון שיפור, טעון שיפור. תגיד לי, אתה נשוי, ידי, משפחה? לא, לא. מה, למה קורה עם זה? למה אתה מחכה? מה, איפה אתה... למהר, נשמה, תן לבנות קריירה. וכמה אתה? אני בן 24. 24? 24. ואיך הקריירה, איזה קריירה, מה אתה עושה בקריירה? אני יצרן בוטיק של תחינה גולמית. די. איכותית, בצורה יוצאת דופן. קשירה, אבל. חד משמעות. זה חשוב, כל הקשירה, אני יכול לאכול. בדץ בית יוסף. עד כדי כך. יצרן בוטיק מאלת הרחוקה. אתה יכול להביא לי תאום אחר כך? בוודאי. אוקיי. אבל אתה מעלה את זה לזה. אני אוכל בשקט, ירצו, יצלמו, לא ירצו, יצלמו. בסדר, יאללה, הבנתי אותך. באמת, תחינה גולמית מאוד מאוד איכותית, מזן סומסום חומרה, זן אתיופי משובח. אתה תסביר סמת, הבנתי, תחינה, אתה צריך לדעת. בסדר, מה, תן לי, כבר קיבלתי כמה שניות של תהילה. וזה משלוח יד שלך. זה כרגע העשייה שלי. אתה גר בחולון. לא. אז מה אתה עושה פה? אני הייתי גר בחולון ואני עדיין רשום פה במכבי דנט, אז באתי לטיפול שיניים. איפה אתה גר היום? אני גר בכפר בינון. מאיפה זה? מושב בין מודיעין לראשון כזה, לטרון. ומשם הגעת מראשון לזה? אני עובד פה בסביבה, זה לא על הדרך. מה יש לך בבית בשיניים? לא, חס וחלילה, שיננית. שיננית? תראה איזה חיוך, תראה איזה חיוך יפה. יפה, יפה, תגיד לי, מה אתה אומר? אם יהיו בחירות, זה בסדר? כי יש איזה ריח של בחירות. אני עייף מזה. אני עייף מזה. למה, אתה צריך ללכת לעשות קמפיין? לא, אבל עייף מהכאב ראש, מאכילת ראשים הזאת. אין לך כוח להיות פעם בחירות. לא, ממש לא. אבל צריך, אולי זה לא מסתדר שם. לא צריך, אז ביבי יזכה שוב. אז מה, לא חבל על הזמן. וימשיך להניג, אז חבל, זה כוסות רוח למת, חבל על הכסף של כל הקמפיינים. לגמרי. טוב, יקירי, אביאמה, היית נהדר. אתה גם, אתה מקסים, אני. אתה צדיק גדול, 10 לביבי, 4 לברנע, מאביאמה, אנחנו צריכים ללכת לפרסמות, אנחנו רושים את הכל, בסוף עושים שקלול של כל התוצאות. זה שידור חי, אני חייב לדעת. בטח, זה הכל חי, נושם ולא, לא. חבל, הייתי מקליט אם הייתי יודע. אתה תקליט, אתה תקליט את זה. אנחנו נקליט את זה אחרי הפרסמות, יש פה כבר אנשים שרוצים לדבר, ויש עוד כמה דברים שקיבלנו ועוד תוצאות שהיו בדיגיטל, אנחנו נותן לכם את הכל בשקלול סופי בסוף, ונגיד לכם, סופית, למי עם ישראל יותר מאמין כאן בחולון, לביבי נתניהו, או לתקשורת ונחום ברנע. בואו ניפגש לאחר הפרסמות. ביי בינתיים. חזרתם אלינו ערוץ 20, אנחנו כאן במשאל העם, רוצים לבדוק למי אנחנו יותר מאמינים, בלי סוקרים, בלי פרשנים, מי, משאל עם אמיתי, למי אנחנו יותר מאמינים, לממשלה, לביבי נתניהו, לממשל טראמפ, או לתקשורת, לחום ברנע, שאומר חבר'ה, אתם לא מבינים, ההסכם אחר לגמרי, יש בו דברים שלא מדברים איתכם עליהם. בואו נדבר איתך, יקירים, מה קוראים לך? איך שמך בישראל? יש לך, זה בלי מיקרופון, זה כמו בלי מסכה, אתה לא רואים אותך. צודק, אני בלי מסכה עכשיו. בני, בני, מה שלוחה, בן כמה אתה? בן 22, מחולון. סוף סוף מישהו מחולון ולא מגבעתיים. מחולון האמיתית, מה העניינים? באים אנשים לחולון, איפה אתה? מלא מגבעתיים, אתה בחולון עכשיו. בסדר, יש מלא מבקרים בחולון, חולון מעניינת. אבל חולון בדיוק, כולם רוצים לבוא לחולון. תשמע, התבשרנו בני לפני ממש כמה ימים. ביבי נתניהו הודיע בפירוש שיש הסכם שלום עם איחוד האמירויות, מדינה מוסלמית, הסכם רסמי של שלום. אוטוטו יצא ההסכם, יצא נוכל לטוס אוטוטו כמה חודשים. הכי מצחיק זה שהוא לא עשה את זה בידיעת גנץ. ככה שהוא עשה את זה מאחורי הגב, עשה את זה בשכל, כמו שנקרא. זה דבר אחד, אבל זאת השאלה. לפי דעתי זה אחד הדברים היותר יפים שם שקרו בהסכם הזה, שהוא לא נכנס עם גנץ. שזה בלי ידיעה. זה כרגע יפה מאוד, אבל אתה צודק, אבל זה לא השאלה שלנו. הוא עשה את זה ואמרו, אנחנו לא שמחנו. כבר ממש למחרת בעיתון בידיעות הופיע ידיעה של נחום ברנע, זה עיתונאי ידוע. כן. ואמר, תשמע, חבר'ה, בהסכם הזה, לא מספרים לכם הכל. יש פה תנאי, שאם יהיה הסכם שלום, בתנאי אחד, שארצות הברית תוכל למכור לאמירויות, לאיחוד האמירויות, את ה-F-35, זה מטוס, זה מעל מטוס, זה מטוס הכי משוכלל שיש, שיכול בסוף הסוף של יום לבוא כנגדנו. יכול להגיע לסעודיה, לאיראן, לך תדעו מה יהיה. זה הסכם מסוכן. אנחנו הרי מצאים ביתרון של כלי הנשק שהם מעל כל המזרח התיכון, מטוסים מתקדמים, פתאום אתם נותנים את המטוסים האלה, את האופציה לתת אותם, למכור אותם למדינה שעד לא מזמן הייתה עוינת.
ההסכם הזה מסוכן, וזה חלק מההסכם. אומר ביבי, לא היה ולא נברא, אין כזה דבר בהסכם. אומר טראמפ, תראו, ההסכם מולי, אין כזה דבר בהסכם. זה הסכם שלום רגיל, אין פה שוב תנאי של מכירת מטוסים. אנחנו לא יודעים למי להאמין. לביבי נתניהו, נחום ברנע מהתקשורת. אז בתקשורת, כרגע נחום ברנע הוא יהיה המשל, יהיה המייצג של הטכנולוגיה. בין 1 ל-10, איזה ציון אתה נותן לנחום ברנע לתקשורת? כמה אתה מאמין לה, בין 1 ל-10? כמה אני מאמין לנחום ברנע בתקשורת? כן. לפי דעתי, 0%. אפס בין 1, הרדת מתחת ל-1 אפילו. לא, אני לא חושב הרבה, אני לפי דעתי, אני אגיד לך את כל האמת. לפי דעתי, ביבי זה בן אדם שהוא מאוד נאמן, והוא הוכיח את זה הרבה פעמים. אז בין 1 ל-10 כמה אתה נותן לביבי? ביבי 10. 10 ביבי ו-0 לתקשורת. גם בלי כל הקשר לימין ושמאל, ביבי זה בן אדם שהוא מושכל, הוא חכם, יש לו את מה שנקרא, יש לו את הרזומה הגבוה. לפי דעתי, הבן אדם הזה, יש לו שכל, והוא עשה את זה בתהליך מושכל. זאת אומרת, אם הוא חתם הסכם, אז הוא יודע לחתם הסכם טוב, שטוב לעם. הוא חתם את ההסכם לאינטרסים שלו, לדברים שלו, בשביל שלנו יהיה כיף לנסוע לשם. נטו, מבחינה כזאת, לפי דעתי, אין פה איזה משהו שהוא אסטרטגי. אתה לא מאמין לתקשורת? ללוחמה, כלי נשק, לא נראה לי שביבי ייכנס בעם שלו. ובית עיתונאי אומר, שמע, ההסכם הזה מסתיר דברים שאתה לא יודע עליהם כלום. כן, כמו תמיד, רוצים ללכלך על ביבי, וזה המקום הכי טוב ללכלך עליו. זה התקשורת, זה המקום הכי טוב ללכלך עליו. אז אתה לא מאמין לתקשורת בכלל? לא מאמין לנחום ברנע על הדיבור הזה על ביבי, כי לפי דעתי, האסטרטגיה הזאת היא לא תהיה כזאת, אם זה באמת יהיה לכלי לוחמה ונשק, להביא כלי לוחמה ונשק למדינות אחרות, ביבי לא ייכנס בעם שלו, זה בדוק. ביבי לא ייכנס, והוא הוכיח את זה, הרזומה שלו הכי גבוה בינתיים פה וכל המדינה. אז למה כל הזמן בתקשורת מורידים את מצננים את ההתלהבות הזאת מהשלום, ההסכם הזה, שיהיה עוד מדינות אחרות גם, אומרים שבחרין בדרך, וסעודיה, ועוד ועוד ועוד. נכון, כמו תמיד, כמו כל דבר, תמיד יש את... מה שהוא לא יעשה, יורידו. תמיד יש את המקום שיקרר אותו יותר, תמיד יש את המקום שיגיד שהוא פחות טוב, כמו ש... אבל תקשיב רגע, בני, אנחנו מרנע, אני אומר לך בתור אחד שקורא ידיעות לפעמים, לא לפעמים, כמעט כל יום, וקורא כל העיתונים. זה עיתונאי ותיק, זה השם שלו מאוד חשוב לו, אבל לא ימציא דבר כזה. לגבי דבר כזה, לפי דעתי, אני אגיד לך את כל האמת, הלב שלי אומר פה ש... אין בכלל, אתה יודע, אפס, כמו שאמרתי לך, אין. לא מאמין בכלל. זירו, אין בכלל. מה עושה ממציא כזה דבר? לפי דעתי זה סתם פייק. סתם כדי להוריד מההתלהבות. אמת לעמידה. רק להוריד מההתלהבות, רק לקרר את המצב. כמו שאמרתי לך בהתחלה, זה נעשה בלי ידיעת גנץ. אנשים מנסים לקרר מהצדדים, להוריד, כמו שאמרת, את ההסכם הזה. ההסכם הזה כולו נעשה בשביל טובת המדינה שלנו, לפי דעתי. אין שאלה. אוקיי, אני שואל אותך, אמרת בהתחלה, אני חוזר למה שאמרת בהתחלה, שאתה מבסוט שזה נעשה לבד, ביבי, בלי גנץ, בלי אשכנזי, בלי שר החוץ, הוא לא סומך אף אחד, הוא הולך, הוא מנהל את העניינים לבד. למה זה כל כך טוב? יש לו שר ביטחון, בכל זאת יש בעניין ביטחוני. גם אתה יכול להגיד שבני גנץ הוא ראש ממשלה חילופי, לפי דעתי... זה מה שאמרו לי. לפי דעתי, אם ההסכם הזה נעשה, אז זה נעשה. אם אפשר לעשות כזה דבר, אז זה אומר הכל. למה טוב שהוא לא עשה את זה עם השותפים שלו? לא אומר שטוב שהוא לא עשה את זה. קודם כל, הוא לא נכנס לזה. גנץ בעצמו לא רצה ללכת להיכנס לזה. לא סיפרו לו, הוא לא עירב אותו. לא משנה. למה זה טוב? בסופו של דבר, הסיפור הזה יצא החוצה, והנה האנשים של גנץ רק מקררים את הסיפור הזה. ולפי דעתי, ההסכם הזה, זה הסכם שהוא מוחלט, והסכם טוב. הסכם שבשבילנו הוא טוב. אם לא זה, אז אין מה להגיד. היחסים בין גנץ לביבי לא טובים בעיניך. נכון. לא עובד. לא עובד, הניסויים האלה לא עובדים. לא יכול לעבוד. לא יכול לעבוד. אז אולי צריך לעשות בחירות עם כל הקושי ולהתחיל את הכל מההתחלה. למה? פעם רביעית גלידה, זה כבר פעם שלישית גלידה, זה פעם רביעית, מה יהיה? יהיו אותו תוצאות, אותו דבר. אותן תוצאות, אנשים הפוך, אנשים גם יצאו יותר להצביע בשביל ביבי, כי זה כבר לא פעם ראשונה. אז אולי דווקא טוב, יהיה לו הרבה יותר קולות, הוא לא צריך קואליציה, הוא יעשה לבד, 61 מנדטים. אנחנו, אתה יודע, המצב לא טוב גם ככה במדינה, ללכת להוציא את האנשים לבחירות עוד פעם. חבל, חבל. זה הרס עצמי לכל המדינה שלנו. אתה אומר, לא כדאי. למרות שהעסק, אבל אתה... יש הרבה דברים אחרים שצריך להתמקד בהם. מה? כלכלה של המדינה שלנו. תרבות של המדינה שלנו, הרבה דברים אחרים. אז אולי אם יהיה בחירות, זה יצוף על פני השטח. אתה אומר שלא. אבל אתה שואל, אתה גם שמח שביבי עובד, ביבי עובד לבד, הוא לא מערב את כל החגיגות של כחול לבן איתו. אני מאמין שהוא כן מערב אותם. השאלה שלהם אם הם רוצים להתערב או לא, זה השאלה, אם הם נכנסו לסיפור או לא. כמו שאמרת, הם לא רוצו להיכנס לסיפור. לא אמרתי את זה, הם אמרו שלא ידעו, הם אמרו שלא דווחו. הם לא ידעו, אני מאמין שהם ידעו. המשרדים שם בנויים במצב שהם יודעים הכל, הם יודעים הכל על הליכוד. לא, גם ביבי אמר בפירוש שהוא לא רצה להודיע, הוא לא רצה לפחד מהדלפות, לכן הוא שמר את זה בסוד. יפה, עשה בשכל. עשה בשכל. אתה סומך עליו.
לא בגלל שאני, הדעה שלי זה רק ביבי, אני לא אגיד לך שאני, זה, אני ניטרלי מאוד, אבל לפי דעתי, המהלך הזה שלו היה מאוד מחושב, והנה עובדה. אז נחזר לתוצאות. יש לנו הסכם שלום עם דובי, אפשר לטוס לדובי, אפשר לנסוע לדובי. לדובי, כן, אוטוטו, אוטוטו. יש כאלה מול כן, דובי. כן, לא, מה שאתה רוצה זה, הכר שאתה טוס, הכר שאפשר לטוס. לא, זו שמחה גדולה. תגיד לי, אבל בוא נסכם את התוצאות שנדע, כי אנחנו צריכים להצביע. יש לנו בסוף תוצאה משוקללת על כל אלה שהצביעו איתנו. לכן אנחנו רוצים לסכם. אנחנו דיברנו על ביבי 10, ואנחנו ברני האפס. עד כדי כך. שמיים וארץ, כמו שאומרים. לפחות על האמירה הזאת. לפחות על האמירה הזאת. רק על האמירה הזאת. לא דיברנו באופן כללי. לא, באופן כללי. רגע, מי מאמינים בנושא הזה? מאוד מוצלח. אבל לפחות על הנושא הזה. הנושא הזה אין שאלה. כמו שאמרת, הדלפה לא זה. בואי, יש לנו עכשיו אחד שרוצה לדבר איתנו גם. אתה מכיר אותה? היא בחולון, לא? לא, אין לי מושג, אבל... היא בחולון, היא גרים פה, אתה מכיר אותם? בואו, תכנסי. היא בגיל 18 אבל ש... כן, בואו. כי רק מי שיכול להצביע, בואו. תודה רבה לך, יקירי, היית מעולה. הייתה לנו לעונג גדול, שבי איתנו, איזה יופי. שלום לך. בת כמה את קודם כל? אני פחות מ-18, אבל יש להם... כמה שפחות מ-18? 16. אז אנחנו מתים מאוד שבאת לדבר איתנו. אנחנו רוצים לדבר פה עם אנשים שיש להם יכולת להשפיע. למה לעשות במדינה יש חוק? שמי שעד בגיל, בוא, מהגיל 18, לא יכול לא להצביע. את מבינה? כן. אני חושבת שלדעתי, באמת יש הרבה מהנוער במדינה, לדוגמה בגיל שלי, שבאמת פחות מתעסק בדברים האלה. ואם הוא עכשיו יצביע, לא באמת יכולה להיות לו דעה פוליטית. אבל נגיד, אני חושבת גם אנחנו, וגם עוד אנשים אצלי שכן מתעניינים, וכן מבינים בכל הקטע הזה, לפעמים אפילו יותר ממבוגרים, כן יכולים לתרום את הדעה שלהם. כי זה לא תמיד עניין של גיל. טוב, אז בוא נקבל את דעתך, ואני לא, איך אומרים, לא אגיד דברים לא יפים על גיל, כי גיל, כל גיל הוא מכובד, אבל אנחנו רוצים לראות איך זה משפיע בסוף על המדגם הכללי. אבל בסדר, ניקח גם את הדבר שאת אומרת, כי את בתוך בית, יש לך הורים, את בטח מושפעת במשפחה שלך. כן. וכולי, בסדר. שימך בישראל? צליל. צליל. ויודבט, יוד א'? יוד עכשיו. אוי, ממש צעירה. שמעת על הסכם שלום? כן, שמעתי. את מעורבת בפוליטיקה, את שומעת חדשות? אני רואה, אני שומעת חדשות, כן. ההורים מעורבים? טוב, אז מה בבית אומרים על ההסכם שלום עם ביבי נתניהו? עם האמירויות? קודם כל, נגיד, אמא שלי כן יותר נוטה לקטע של ביבי. אבא שלי נגיד פחות, נגיד היא אומרת שזה כן טוב, כל העניין של ההסכם שלום, שעכשיו הרי הסכם שלום מדינה ערבית בעיקר. אבא שלי כן יותר מעל השם, נגיד אולי יותר מחפשת בי בקטעים האלה וזה, הוא נגיד יותר תומך בכל הקטע עכשיו של האלה שכל המחאות של הנכים. ואת, את. אני חושבת, יש פה שאלה פה שאנחנו לא יודעים, נגיד לך, יש פה את ההסכם שלום הגדול הזה, שהוא בכל זאת מרשים מאוד, וטוען נחום ברנע מידיעות אחרונות, שאתם לא מכירים את ההסכם הזה, בהסכם יש סעיף מסוכן מאוד, שהתנאי להסכם, לשלום, זה שהאמירויות, איחוד האמירויות יקבלת מטוסי F-35, מטוס מאוד מסוכן, שיהיה בצלו, יגיע רק לידיים אחרות אולי, לסעודיה, ולך תדעו, ולכן ביבי לא מספר לכם. אומר ביבי, לא, הסכם שלום, כמו שאמרתי, אין פה שום שפנים מהכובע. אומר גם טראמפ, מכחיש את העניין הזה לגמרי, וגם ביבי. אבל נחום ברנע אומר, לא, אני, יש לי המקורות שלי, צריך להאמין לי. למי את מאמינה? אני חושבת שהתקשורת תמיד מגזימה ומקצינה, והם לא תמיד אומרים דברים אמיתיים. יכולים לשנות דברים מקצה לקצה רק שנאמין. אז בין 1-10, כמה נותנת נחום ברנע? העיתונאי שאומר שיש פה הסכם סודי שאתם לא יודעים עליו, וזה... ברמת השקריות או... כמה את מאמינה לו? אחד זה לא מאמינה, 10 מאוד מאמינה. 3. 3, את לא כך מאמינה לא. לתקשורת, אני רואה. לא. ולביבי נתניהו שאומר, חבר'ה, הסכם שלום, מה אתם באים, מה קרה, הכל טוב, אין שום מטוסים, אין שום הסכם. אני כן נראה לי יהיה בצד של ביבי. כמה נותנת לו בין 1-10? 7. עכשיו תשמעי, אני יכול לקבל את ההצבעה שלך? אם תתני לי את אחד ההורים שמצדד בזה, אמא שלך תלך איתך על הדבר הזה? על השבע, השלוש הזה? אני חושבת שכן, שאמא שלי כן תלך איתי. כי היא עם ביבי, את אומרת. כן. זאת אומרת, תגידי, אמא, אמרתי בטלוויזיה, 7 לביבי, 3 לנחום ברנע, היא תגיד לך כל הכבוד? חושבת שכן. אז אני מכניס את ההצבעה שלך פנימה, כי אני רואה אותך כמייצגת את אמך. איזה כיף. כאילו, את אומרת את הדברים שלה. אולי. מה היא עובדת? מה עוסקת אמא, מה היא עובדת? משלוח ידה. אמא שלי מהמוקדנים בחברת כלל. וואו, וכולם גרים פה בחולון? זה בראשון. אנחנו כן, אנחנו גרים פה בחולון. זה על הגבול. היא עובדת בראשון, אנחנו... וחיים פה? כן. יש אחים אחיות? כן, יש לי אחות אחת קטנה, ויש לי עוד שני אחים מצד אבא. יפה. ממש משפחה גדולה. מה זה מצד אבא? אבא כאילו כבר נשוי פעם. אתם משפחה שנייה. חלום, חבר'ה, אתם משפחה גדולה. 4 ילדים.
כן, עכשיו הם כבר לא איתנו כי הם גדולים, אבל לא בבית. טוב, אז אני מסכם את הסיפור שלך בשם ממך, בשמך עצמך. את בכל זאת גדלה פה, את סופגת את הפוליטיקה בבית, אני רואה מאוד יפה. אז שבע לביבי, שלוש לנחום ברנע. את יותר, ליבך נוטה יותר לדברי ביבי, מאשר לדברי התקשורת שכרגע את לא כך מאמינה עליהם. נכון. אין לי מה להגיד, אני מרים ידיים. עודד אמר להרים ידיים, מכירה את זה? כן. יפה, אז אני... אתה יודע שאני ראיתי אותך במונית הכסף של שום. מה לעשות, יצריך פרנסה, הלכתי לה... הכפלתם וזכיתם שם, בזכות הפשקל. נכון, אמרתי בצחוק, כן. אשתי לקחה אותי, אז באתי איתה. כן, זה יפה. היא לא רוצה ללכת לבד. איפה שהיא הולכת, אני הולך אחריה, אין לי ברירה. אז תודה רבה לך, אנחנו רוצים... אתה רוצה גם לדבר? אחר כך. עוד אחד, סליחה, אז רגע, תודה רבה לך. אני יכולה לעשות איתך תמונה? בטח, תביא את הסלפי. בוא, יקרי, איש יקר ואהוב, שב איתנו מהר, וספר לנו את שמך בישראל. אבי. אבי, איפה אתה, חולון, מחולון? אני מחולון, כן. תגיד לי, מה עושה? מה עוסק בחיים? מה עובד? תוריד את המסכה שעתיד, אני לא יודע ש... לי יש חברה לעבודות גבס. אה, יפה. ויש משפחה, אישה, ילדים? יש משפחה, יש אישה, יש ארבעה ילדים. בעזרת השם, יופי, כן ירבו. יש נכדה. וואו! עכשיו אנחנו במקרה פה משחקים איתה. אם יש נכדה, זאת הנכדה, זאת, זאת? כן. זה נכדה חמודה. שלום, את אשתך? היא המעריצה שלך. רונה, זה לא סתם אישה, זה ממש תעשייה. כן. כל הכבוד. תשמע, יקירי, אני רוצה לך משהו אמיתי מהלב. אנחנו פה שואלים שואל, אנחנו לא יודעים, אין לנו תשובות. אנחנו באים לשאול, משאל עם, משאל עם. לא עוד איך סוקרים, לא עוד איך מטווחים. ממש, הנה, האישה, מי שלא ראה, זאת האישה הנפלאה. מה? סיגל. סיגל, לכם דעתי, סיגל, סיגל. אני מעריצה אותך עוד בערוץ שלנו. אני מעריץ אותך. עכשיו, איזה... היא גידלה עליך ארבעה ילדים. עיניים כחולות, מאיפה עיניים כחולות? אתה יש לך עיניים ירוקות. זה מהסבא. מהסבא, טוב. נלך ככה, שמע, משאל עם. אנחנו רוצים לשאול את העם. מה העם חושב? יש לנו את ביבי נתניהו שהביא הסכם שלום עם האמירויות. כן. ממש. מדינה מוסלמית. אומר שבקרוב יהיו עוד הסכמים עם עוד מדינות. חגיגה. כן. למחרת כבר צוננו, בידיעה של נחום ברנע, מידיעות אחרונות, בשמו, בשם התקשורת, שאומר, חבר'ה, תקשיבו, אתם לא מכירים את ההסכם. בהסכם הזה יש כמה הפתעות שלא חשבתם עליו. כן. כי התנאי להסכם הזה זה שארצות הברית תוכל למכור את מטוסי F-35 לאמירויות, רק בזכות זה נחתם ההסכם. וזה כמובן מסוכן לביטחונה של עם ישראל. כן. אני רוצה עד כמה אתה מאמין לנחום ברנע ולתקשורת בין 1 ל-10 בנושא שהם אומרים, ואחר כך נדבר איתך כמה אתה מאמין לביבי נתניהו במה שהוא אומר בהסכם שלום שלו. אני, האמת שאני מאמין לתקשורת. אתה מאמין לתקשורת? כן. יפה? אני חושב שלא עד הסוף, יש משהו. אני חושב שביבי אף פעם הוא לא פותח את כל הקלפים. תמיד יש משהו ש... התקשורת נקייה מכל רבב. עובדה שגם כן הוא לא שיתף בזה לא את גנץ, לא את אשכנזי, לא אף אחד מהשותפים שלו. זאת אומרת שיש פה בהסכם סיפור עם מטוסים, למרות שממשל טראמפ הכחיש, וגם ביבי מכחיש. יכול להיות שמטוסים לא, אבל... אבל זה ממש לא, אנחנו מדברים מטוסים כרגע, לא עכשיו על פרחים. אני מאמין שהוא נתן משהו, הוא רק לא אומר מה בדיוק. אבל לא F-13, משהו אחר. יכול להיות. כמה אתה מאמין לנחום ברנע בין 1 ל-10? אני מאמין לו 8. 8? כן. אז כמה אתה מאמין לביבי בין 1 ל-10? לביבי, אני מאמין, לא נותן לו יותר מ-7. אז 7 לביבי, ו-8 לנחום ברנע. כן. זאת אומרת, נקודה אחת יותר לתקשורת שלדעתך יש שם משהו, והוא מכחיש את זה. כן. וטראמפ גם מכחיש את זה. גם לא אותו אני מאמין. אני לא שומעתי את הבקחיש. לא, המשל אמריקאי אומר שבהסכם הזה זה לא רשום בהסכם. אני נוסע F-35, ככה הם טוענים, לא רשום בהסכם. אבל נחום ברנע המכחיש אומר, חבר'ה, לי יש את המקורות שלי, אתם לא יודעים שום דבר. יש משהו. יש משהו. 8 לנחום ברנע, 7 לביבי. יש משהו שביבי... אם אני שאלתי אשתך, היא תגיד... ביבי אף פעם לא אומר את הכל. טוב, אולי הוא, יש בו... תמיד את הדברים, הרי מה הוא עושה? תמיד את הדברים שהם... לא הכי טובים בשבילנו, הוא לא ינסה להעלים אותם, וזה שהוא הביא הסכם זה מצוין. הוא אומר שיש הסכמים נוספים בדרך. יהיה, אני מאמין שיהיה, כי כבר באומן הוא היה, ו... אז זה טוב לדעתך. טוב מאוד. אז אתה מעריך את כישרונו של ביבי או לא כל כך? אני מעריך אותו, הוא מדינאי, חבל על הזמן, אבל יש לו את הקטנות שלו, אתה יודע, את הדברים שהוא לא טוב בהם. לכן הוא קיבל רק 7 ולא 8 כמו נחום ברנע. הייתי נותן לו 10. היית, אבל אתה לא נותן. פעם נתתי לו, היום פעם, פחות. היום פחות. כן. אולי זה יעלה עם הזמן. תגיד לי, אם אני שואלת אשתך, מה היא תגיד לי? אתה את התוצאות שלך, היא תגיד או שהיא תוצאות לא, אחרות? היא יותר מעריצה את ביבי, אני חושב. בוא נדבר איתה. לא, זה נרשם, תרשמו.
8 לנחום ברנע, 7 לביבי, זה סגור. לא לוקחים את התוצאה. התוצאה נכנסת או משתכללת בקרוב. תוריד את המסכה שנוכל לשמוע את קולך. שלום לך, בואי תתקרבי טיפה קרוב ביניכם. תוכל להחליף, תוכלו להחליף רגע שנייה? את לא רוצה לדבר? דקה, רק את הציון, רק את הציון. בואי שבי רגע, שבי עם הילה, בואי, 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 בואי. בואי שבי דקה. לא, היא לא רוצה? אוי ואבוי, שמע ביבי הקטנה. אני אלך לך תגיד, מה שרציתי להגיד, יותר חשוב. כן, כן. שהיא תורמת גדולה לערוץ הידברות. טוב, בסדר גמור, שיהיה לך לבריאות. כל הכבוד. היא שנים כבר... כן. תגיד דבר אחד, בבקשה. מבחינתי, ביבי נתניהו מנהיג דגול. אחרי בן גוריון. אחרי... שבי, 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 שבי. בואי, שבי, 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 שבי. אני מאוד מעריצה, מאוד מאוד דגולה של... אני צריך שתי שאלות. שתי מולו, ושתי שאלות פשוטות. זה ייקח 4 דקות. לא יותר מארבע דקות. לא יותר מארבע דקות. הנה, אנחנו נעשה אותך ככה. שימי לב, 4 דקות פשוטות. רגע, אני שואל. את לא מדברת עכשיו, רק אני מדבר. את לא מדברת. רק אני מדבר. שאלה ראשונה. ביבי הביא הסכם שלום. זאת עובדה. אומר, חבר'ה, בקרוב הסכם עם האמירויות, הוא הודיע את זה כמה ימים. שמחנו, רקדנו, באמת יפה. אומר, בקרוב יהיו עוד מדינות ערביות, מוסלמיות, איתנו בהסכם שלום. כבר יש טיסות אוטוטו, מספרים על טיסות לדובאי. שמח! אומר, נחום ברנע, מילות אחרונות, ההתקשורת, חבר'ה, אל תשמחו, כי בהסכם יש משהו שלא מספרים לכם. יש פה אפשרות ש... לא אפשרות, סגור, שהתנאי להסכם הזה שארצות הברית תוכל למכור לאמירויות את המטוסי F-35 המסוכנים, וזה תנאי להסכם. אומר ביבי, לא, אין דבר כזה בהסכם. אומר טראמפ, אין דבר כזה בהסכם. אומר, אנחנו מרנה, חבר'ה, יש את המקורות שלי, זה תנאי להסכם. ואנחנו לא יודעים למי להאמין. האם לתקשורת ולנחום ברנע או לביבי? תני לי ציון בין 1 ל-10 לנחום ברנע בשם התקשורת. כמה את מאמינה לתקשורת? בין 1 ל-10, תני לי מספר. בין 1 ל-10 התקשורת. עם כל הכבוד לתקשורת, ואני מעריכה את התקשורת, נכון. וטוב שיש תקשורת. אנחנו לא נלווים, זה לא אישי. כי בלי תקשורת לא כן. היינו מתוקשרים לא נוכל, עם לא המציאות, בדיוק. אבל אני חושבת שאני מאוד מאמינה לביבי נתניהו. אני לא שאלתי לביבי, שאלתי לתקשורת בין 1 ל-10. על התקשורת? בין 1 ל-10. בין 1 ל-10, אני תהיה 5. 5 זה באמצע, נשתהי נשתהר. לא מאמינה מאוד, אבל גם לא מאמינה. נכון. אז בוא נדבר על ביבי, בין 1 ל-10, את מאמינה לו שההסכם הזה טוב לישראל, ואין בו שום סכנה, ושום מכירה, ושום מטוסים, ושום כלום? בין 1 ל-10? בין 1 ל-10 אני מאמינה לו טוב. אז כמה? 9 לביבי ו-5 לתקשורת. עכשיו תנמקי, הסבר ונמק מדוע. התקשורת תמיד מנסה לנבא דברים שהם נכון שיש את, את הידע הנרחב שלהם ואת ההתמחות לדעת דברים מתחת לפני השטח. הם מאוד חיוניים לנו במידע, אבל אני חושבת שגם מצד שני ביבי נתניהו כמנהיג שלא היה כמותו. עד כדי כך. ולא יהיה כמותו. למרות כל ההפגנות בבלפור והכעס על כל הקורונה. למרות הכל, לדעתי, אם אני אגיד את זה בזהירות, זה נראה לי זה שואו כזה כדי להזיז את ביבי מהזירה. למה הם לא אוהבים אותו? למה הם לא? למה כל הזמן התקשורת? למה את אומרת הוא כזה מצליח ולמה לא מחולקים? מחולקים. כן. מחולקים. כי אני לא מאמינה בשמאל ימין, או אני בשבילי כאזרחית מדינה, ישראל, יהודייה, 7 דורות בארץ, אני... את איתו. אני מאמינה בארץ ישראל השלמה בין כולם. זה שיש חלוקה בין כולם ויש... יש תרעומות המון ולנסות לשבור... זה חלק מהעניין. אוקיי. חבדת? אבל ביבי 9. אבל ביבי 9. ביבי 9 והתקשורת רק 5. ביבי הוא מנהיג את הדברים. אני חושבת שמישהו במקומו שיוכל לעשות את הדברים ואת הפופולריות שלו בכלל בכל העולם. אין כזה. באיזשהו מקום הוא מנסה להוכיח את עצמו, ואם היו נותנים לו יד או שיתוף פעולה בין שני הצדדים, אני חושבת שהדברים היו נראים אחרת אפילו. אוקיי. אני מקבל את דעתך. הרבה יותר... אנחנו מקבל את דעתך ורושמים את המספרים שלך. 9 לביבי ו-5 לנחום ברנע מהתקשורת. אנחנו מודים לך, תמשיכי לגדל הרבה נכדים. עם ישראל חי. חי וקיים. ארץ ישראל שלנו. אין, שלנו, ואנחנו... אהובה, יקרה. וחולון, מספר 1. מספר
מספר אחד. אנחנו מחזירים את השידור לאולפן, בסוף תחזורים לנו לשקלול סופי, לתוצאה סופית עם כל התוצאות, של כל מה שקיבלנו, מהאינטרנט, מהרשת, מחולון, כמה קיבלה התקשורת מנחום ברנע מ-1 עד 10, וכמה קיבל בנימין נתניהו על השתכם השלום בין 1 ל-10, מי ניצח וכמה כל אחד בתוצאה שתגיע ממש עוד מעט, לא כדאי ללכת לשום מקום, כי עכשיו אנחנו עם התוצאות הסופיות. ובכן, צופים וצפות יקרים ויקרות, אנחנו בתוצאה הסופית. אחרי ששקללנו את כל מי שהצביע כאן הערב בחולון, ובכלל באתרים שלנו, הגענו לתוצאות סופיות, שבו נדע מה אתם חושבים, למי אתם יותר מאמינים, וכמה קיבל כל אחד, כמה קיבל ביבי נתניהו על מה שהוא טוען שיש בהסכם, וכמה קיבל נחום ברנע, העיתונאי הוותיק, שמייצג את התקשורת, ומה שהוא טוען שכן יש בהסכם, שהפוך ממה שביבי מספר לנו. ובכן, ראשית נגיע, נתחיל עם נחום ברנע, עיתונאי ותיק בידיעות אחרונות, שטוען שבהסכם יש דברים שאתם לא יודעים, ויש פה הבטחה וצנאי למכירת מטוסים מסוכנים לאמירויות, והמטוסים האלה, שהם מאוד מאוד חשובים, יכולים להגיע לידיים לא נכונות, וההסכם הזה לא כזה טוב כמו שהוא נראה לכם ולא מספרים לכם הכל. כאן בחולון מאמינים לנחום ברנע ולתקשורת בין 1 ל-10, נחום ברנע קיבל כאן בחולון את התוצאה הסופית שהיא 4. 4 נקודות בין 1 ל-10 קיבל נחום ברנע, העיתונאי הוותיק, והתקשורת לגבי מה שהם חושבים שנכון ומה שהם חושבים שכתוב בהסכם בינינו לבין האמירויות, איחוד האמירויות. לעומת זאת, כאן בחולון, מכל האנשים ששאלנו אותם ושקללנו את התוצאות שלהם, ביבי נתניהו מקבל בין 1 ל-10 את התוצאה הסופית שהיא 8. 8 מקבל ביבי נתניהו וטוען כאן, הם טוענים שהם מאמינים יותר לביבי נתניהו, והם יותר מקשיבים למה שהוא אומר ולא למה שהתקשורת אומרת, ונותנים לו ציון של 8 בין 1 ל-10, כי הם כאן לפחות בחולון חושבים שהם יותר מתחברים לדבריו של ראש הממשלה ומאמינים להסכם שהוא חתם יחד בתיווך כמובן אמריקה ונשיא טראמפ. הם מאמינים לא יותר מאשר לנחום ברנע, וביבי נתניהו מקבל כאן בחולון את התוצאה 8. פי שניים, ממש פי שניים ממה שקיבל העיתונאי נחום ברנע וידיעות אחרונות. לכן יש תוצאה סופית. לפי מה שקורה כאן היום בחולון, העם יותר מתחבר לדבריו של ביבי, לראש הממשלה, ושמח בהסכם לחלוטין. תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן ביום שבוע הבא, ביום ראשון, בשש בערב, עם תוכנית חדשה, עם שאלות חדשות, במקום חדש או במקום דומה, בכל מקום שתחליטו, יהיו עמנו, שש בערב, משאל עם, אל תלכו לשום מקום, ערוץ 20, ביי ביי.